התקיעה מסמלת שמחה. זה קו ישיר, רציף, ולוקח אותנו למקום בטוח. השברים והתרועה זה דברים שהם שבורים, זה כל יללה, כל יבבה. אז בגלל זה אנחנו עושים את זה יותר קצר מהתקיעה. ובסוף, יש לנו את התקיעה שוב פעם, שהיא תקיעה חלקה. אגב, זה פרפרזה גם לחיים שלנו. בהתחלה, החיים כשאנחנו נולדים, הכל ישר, הכל חלק, הכל זורם, הכל טוב. עם ישראל נוצר, הכל טוב. ואחרי זה, בהמשך החיים, לפעמים יש לנו מורדות, יש תקיעות ויש שברים בדרך. אבל צריך לדעת שבסוף, בסוף, תהיה את התקיעה הגדולה, שתהיה יציבה, גאולה שלמה בעזרת השם. בגלל זה כשאנחנו תוקעים, אנחנו בין התקיעה לבין השברים והתרועה, יש לנו הפסק של נשימה. עושים תקיעה, לוקחים נשימה, עושים שברים, תרועה ביחד. שוב פעם לוקחים נשימה, שוב פעם תקיעה. כאשר התקיעה תמיד צריכה יותר ארוכה מהשברים והתרועה. אם השברים תרועה שלי לוקח לי 4 שניות, כי השברים זה 1.5 והתרועה זה 2.5, אז התקיעה שלי תהיה 5 שניות, כדי להראות שתמיד התקיעה היא יותר ארוכה. אתם מוזמנים להיכנס גם כן, לשאול מורה הלכה לגבי כל העניין ההלכתי. תשרת, איך עושים את זה? עד כאן.